בוקר טוב חברים, הבוקר הזה זה בוקר די נחמד האמת. יצא לי ככה היום חופש מעבודה ואני הולך להטיס היום כלי שאני כבר הרבה זמן ככה בונה וכל לוקח זמן עד שמגיעים חלקים, עד שהכל מסתדר וזה בעצם הרחפן חילוץ החדש של צוות צפון כמו שאתם יכולים לראות שילדת F550 פול קרבון מנועים 980 KV יש פה גימבל של טארות ומצלמת גיטאפ בעצם בהחלט סטאפ שדי השקעתי בו וזהו, בוא נראה איך הדבר הזה טס יצא לי קצת לכוון אותו, אני מאמין שאני עוד אצטרך קצת לעשות את זה אבל חוץ מזה הכלי מוכן לפעולה חזרה הביתה כרגע, אני לא נוגע בשלט הרחפן כרגע חוזר לבד כמו שאתם יכולים לראות האמת היא שהוא משום מה עצר אבל נראה לי שהוא פשוט מנסה להתפקס על מיקום תכף הוא ירד אלינו בואו נראה האמת שזה נראה טוב טוב מאוד, חייב לציין הוא ממש חוזר כמה מילימטרים מהאזור שהוא המריא בו זה סימן טוב ואופה יש לנו נחיתה חלקה טוב, DJI NASA V2 האמת היא שעושה את העבודה, אני די מבסוט על איך שהרחפן עף וזהו, יש לנו עכשיו תקופה מעניינת מהיום, נועם וכל החבר'ה, אם אתם נתקעים על עצים אתם יודעים מה לפנות